אנחנו נמצאים היום, ערב ההילולה של הבבא סאלי, אז נזכיר איזה משהו. שמעתי מאבא עליו השלום, ששאל את הבבא סאלי כמה פעמים על כל מיני דברים שהיו שם, טרם יקראו ואני אענה עוד המדברים ואני אשמע. אז הוא שאל אותו פעם על אחד שלא הלך, ובבא סאלי גזר עליו והתחיל ללכת. אמר לו, איך עשית את זה? בבא סאלי בענווה שלו אמר, הוא רק שכח ללכת, אני הזכרתי לו. ופעם <laughs> היה מעשה שבבא סאלי רצה להתפלל מנחה, והנהג לא הסכים לעצור שהתפלל מנחה. אז אמר לו, טוב, אני יורד. ירד מהאוטו, התפלל מנחה, והאוטובוס שסיע אותו נתקע, לא הצליח לנסוע. עד שהוא גמר להתפלל, הוא עלה. שוב על האוטובוס, ואמר לו, לא, סע. אז אבא שאל את הבבא סאלי, היה? כן, היה. הוא אומר, איך קרה? הוא, הוא שכח <laughs> לנסוע. <לי שואר. laughs> רק הזכרתי לו. <laughs> ופעם אבא שאל אותו על הערק, שהיה מכסה את הבקבוק והיה מוזג ממנו כמעלה מתגבר, וחדלש אינו פוסק. שאל אותו, איך אתה עושה את זה? הוא אמר לא, אני לא עושה, לא שם קדוש, לא סגולות. אני אומר, ריבונו של עולם, אנשים צריכים לשמוח, צריך לשמח את עם ישראל. אז זה הקדוש ברוך הוא עושה חסד, זה לא אני עושה. למה הענווה הזאת היא לא בשוות המידות חשובות, זה ודאי חשוב, אלא באמת, זה לא מכוח בן אדם, זה, זה הכוח לקדוש ברוך הוא שמתגלה דרך צדיק כזה. זה כל העניין, וזה הצדיק תמיד זוכר את זה, זה לא אני, זה הוא, הוא הקדוש ברוך הוא עושה את זה באמצעותי, כמו שהקדוש ברוך הוא קרא את ים סוף באמצעות משה, וכת פרעה באמצעות משה, וכן על זה הדרך, הצדיק האמיתי הוא ענב כמו משה, ואז הקדוש ברוך הוא עושה אותו כלי לשליחותו. יהי רצון שגם אתם תהיה כולכם כלי לשליחותו של הקדוש ברוך הוא, לקדש שם שמיים ברבים.